נזכר בתקופה הכי יפה, כשהיית תמיד אומרת אני אוהבת אותך. איך נעצר העולם והכל נעלם, ואמרת לי ממי זה נגמר. אני שאלתי מדוע, למה את משאירה אותי פגוע? חיכיתי וחיכיתי ופתאום רק בכית לי. זה היה ממש קשה וגם לא יפה להיפרד ממני במצב שכזה. אני חולם, מדמיין אותך כל יממה, מתקרבת אליי ומסתכלת עליי ומזילה פתאום דמעה. לא רוצה להתעורר ולחזור למציאות, כי שם זה פשוט סיוט. את גרמת לי סבל ובדידות. אני חולם